אז שוב, ערב טוב לכולם, אני שמח לראות אתכם פה בשיחה מאוד מיוחדת עם עומרי, בוגר שלנו, שהיה לפני 20 שנה חניך, במשך שנתיים, והוא לוחם בשייטת 13, ויעביר לכם מסרים שלדעתי חובה לכל אחד לשמוע, אגב, בלי קשר לצבא ובלי קשר לשייטת, אוקיי? סיפור מאוד מאוד מיוחד, משום שהרבה מאיתנו חושבים, אני לפני צבא, אתם עכשיו, שוואו, אם אני ביחידה מיוחדת, בטח שייטת 13, אני צריך להיות סוס וגדול ופיזית והכל, ואתם תראו פה, תשמעו יותר נכון דברים אחרים, תשמעו כי זה יהיה בתוך שמירה על ביטחון מידע, ולכן הוא לא יהיה חשוף, אבל תשמעו את קולו. אז קודם כל, עומרי, ברוך הבא וערב טוב. תגיד לי רק... שלום, ערב טוב כולם. אחלה, יופי. אז אנחנו מתחילים, קודם כל בוא תספר רקע על עצמך, ככה איפה נולדת, גדלת ומתי בכלל התחיל החלום של שירות צבאי ושירות בשייטת. אז אני עומרי, אני בן 37, נולדתי בתל אביב, גדלתי בחול עד גיל 9, והאמת כשחזרנו לארץ עד גיל 12-13, אפילו לא רציתי להתגייס, הייתי ילד מאוד אמריקאי. ובסביבות גיל 14-15 היה לי תהליך ממש התאהבות בארץ, והרצון לשרת בא משם. והרצון להגיע לשייטת היה גם, הכרתי מישהו מהשייטת שסיפר לי והעליב אותי על זה, אבל יותר מהכל... אני חשבתי, ואני חושב עדיין, שהשירות בשייטת זה שירות הכי קשה מבחינת מסלול, לא רק בגלל האלמנט של המים והקור, ובאמת שרציתי לסיים שירות צבאי בידיעה שנתתי את כל השיעה לי, ומבחינתי לסיים בשייטת זה מה שזה אמר. אז כמו שיובל אמר, הצטרפתי למחזור 15, והייתי עם יובל שנתיים, ומשם התחילה תהליך של להגיע לשייטת. כשאתה חולם להגיע לשייטת, אתה מסתכל על עצמך, אז הם לא רואים, אבל החניכים מכירים כי חלק מהם ראו אותך לפני שנה, חלק יראו גם, אני מקווה בקרוב מאוד, אבל אתה לא הדמות הקלאסית של לוחם שייטת, כמו דיברנו היום בצהריים על מי שהולך להיות מפקד השייטת הבא, כי אנחנו אמרנו, קוראים לו א', שאתה מכיר אותו היטב, שהוא באמת מודל ככה של שייט, איך שהוא נראה. אז אתה, הוא מסתכל על עצמך, ואתה לא בדיוק רואה את המודל הזה, מה אתה אומר לעצמך? למה שאני בכלל יצליח להגיע, אם אני קטנצ'יק ורזה, ולא איזה דמות גבוהה ומרשימה, מוסת שרירים? זה היה... עם זה התמודדתי רוב הזמן, גם שהייתי אצלך וגם לאורך כל הדרך, גם במסלול. זה לא רק שלא הייתי גדול ושרירי והכל, זה גם שלא הייתי טוב בשום דבר, ממש. זאת אומרת, הייתי השחיין הכי גרוע ביחידה, עשיתי הכי פחות שכיבות צמיחה ומתח, עד גיל 14 בכלל לא הצלחתי לעשות מתח אחד. לא התחלתי לרוץ רק בגיל 16, כי עד גיל 16-17 לא רצתי יותר משתי קילומטר, שני קילומטר. אז זה לא היה רק הקטע שהנראות הפיזי, זה היה גם ההרגשה שאני לא מספיק טוב פיזית. באמת שהרבה מזה השתנה לי באימונים אצל יובל. אני לא, אני מתאר לעצמי שלא... לא יודע אם כולם היו באימון חמוד ואימון חמוד מאוד, אבל אימון חמוד מאוד שינה אצלי את התפיסה. וזו תמיד הייתה התמודדות. זאת אומרת, אתה רואה אנשים כמו א', היו עוד חבר'ה כאלה אצל יובל, והיו עוד חבר'ה כאלה בגיבוש, כי גם את הגיבוש הראשון לא עברתי. ואתה רואה את זה, וזה מאוד קשה להיות ליד זה כל הזמן. ובאותה מידה, גם ראיתי את אותם אנשים נופלים אחרי שבוע, שבועיים במסלול. ובאמת שראיתי מהר מאוד שזה לא הכל קשור לקטע הפיזי
ואם אתה מגיע ראשון וכמה שכיבות צמיחה אתה עושה, זאת אומרת, נותן לכם את ה... בגדול מה שהבנתי אחרי המון זמן. אבל כן, אבל זו הייתה התמודדות קשה. זאת אומרת, זה קשה... אני עד שלא סיימתי מסלול, לא באמת, רק בחודש האחרון לפני סוף מסלול, באמת הבנתי שזה הולך לקרות, אבל עד אותו רגע זה תמיד היה נראה כמו חלום מאוד מאוד רחוק, כמו משהו שקורה לאחרים, אבל לא משהו שיכול לקרות לי או שאני יכול לעשות. כן, ואני חושב שזה התמודד, עוד התמודדות שאתה צריך להתעסק בה, מעבר לקושי של המסלול עצמו. היום בבוקר אני פגשתי את אבי, דיברנו עליו, שהתגייס איתך יחד, וסיפר לי, אמרתי לו, ככה סיפרתי לו עליך, אמרו לי, תשמע, עומרי, זה אחד האנשים המדהימים, ואז הוא סיפר לי את הסצנה הזאת שהייתה, ואחרי זה דיברנו עליה, בסוף המכין. מי שלא יודע, המכין בשייטת, זה הטירונות יחידה, אחרי הטירונות חיר, עוברים להקליט, ואז עושים מספר חודשים של... קריאת תחת אמיתית בדיסטנס וראש מאוד קשה ותנאים מאוד קשים ואז אבי אמר לי היום בבוקר את מה שהוא אמר לי תשמע בסוף המכין היה סצנה ואני משאיר לך לתאר את זה ומפה ככה תתאר לי גם את התחושה שלך כי אתה אמרת לי שהם בכלל יפיעו אותך המפקדים שהם אמרו את זה. כן, זאת אומרת, אז כמו שאמרתי, המכין גם היה באמת התקופה הכי קשה שאי פעם עברתי, זה היה 4 חודשים אז, וזה מאוד מעייף לא להיות טוב, להרגיש שאתה לא טוב בשום דבר, זה מאוד מעייף להגיע אחרון בכל דבר. מי שמגיע אחרון בשחיית בוקר עושה שוב, ואני שנה וחצי עשיתי כל בוקר 2 שחיות בוקר, וזה מאוד מעייף, ממש. אגב, ניתן רק, אני עוצר אותך שנייה, ניתן סדר יום של, של המכין, אז אתה קם ב5 בבוקר, נכנס למים, ולשחיית בוקר של כמה מאות מטרים, ואחרי זה כל היום אתה בעצם באימונים, בטבילות, בשחיות, ומסיים את היום מתי בדרך כלל בלילה? 2 בלילה, שלא לדבר על, אתה לא תספר את זה, אני יכול לספר על שבועות לחץ, שאלה שבוע שיש כמה שבועות כאלה במכין, ששם אתה כמעט לא ישן בכלל, וצפר שנייה לפני שתגיע לאקט הזה שדיברנו עליו, מה זה אומר שם במכין להתמודד עם קור, להתמודד עם קושי, הקושי הפיזי והקושי המנטלי שאצלך עוד היה יותר כפול, יותר בגלל שהיית צריך לעשות חלק מהדברים כפול. כן, המכין הוא, זה השלב הכי קשה של המסלול, מגיעים לשם אחרי הטירונות חיר, שהטירונות חיר זה באמת תקופה יחסית יפה. זה קושי שבאמת קשה לתאר. אני בשבוע השני או השלישי באתי לחתום ויתור. באתי למדריך ואמרתי לו שאני רוצה לעזוב. למעשה זאת אומרת, הוא ראה את זה בתור משהו, קריאה לעזרה, ונתן לי איזו שיחה וצ'פחה ושרח אותי להמשיך והמשכתי, אבל זה לא ישנים, כל הזמן קר, כל הזמן רטוב, אתה שוכח מהר מאוד למה אתה שם. עשיתי ממש טבלה של סיבות להישאר, סיבות לעזוב, ואני זוכר, עדיין יש את זה, שבסיבות לעזוב כתבתי שאם אני מאחל לעצמי, אני זוכר, היינו בתרגיל משימות והיינו על מדרון תלול, והסתכלתי ואמרתי, אם אני עכשיו נופל במדרון ופותח את הראש, אולי לא כזה נורא, ולשבור רגל עכשיו זה לא כזה נורא, והשתמשתי בזה בתור סיבה לעזוב, זאת אומרת, אם אני מאחל לעצמי דברים רעים שיקרו, אז זה לא, ואני יכול לתרום במקומות אחרים, ויש משפט שאומר, לא לעשות החלטות של חיים ומוות כשאתה מרגיש אובדני. וזה גם היה הקושי שלא ממש יכולתי לסמוך על עצמי ועל מה שעובר לי בראש, כי ידעתי שאני לא במצב לקבל החלטה כזאת. וזה גם, אז זאת אומרת, אז יש את ההתמודדות עם הדברים עצמם, כמו הקור והשחיות וכל הזמן להיות במים, וראש מאוד קשה, זאת אומרת, זה ראש מאוד קשה. באמת שממה שאני מכיר גם יחסית ליחידות אחרות, באמת ש... באמת שהולכים איתך
הם בראש מאוד קשוח, ומעבר לזה, אתה, הדבר הכי קשה גם, זה העובדה שיש לך, שיש ברירה. זאת אומרת, אני הייתי בנחל, בתאונות נחל, הייתי עם בחור שפרופיל 82, שגייסו אותו, לא רצה להיות שם, הוא היה שמנמן, הוא לא ידע לרוץ, הוא לא יכל לרוץ 30 מטר. לעשות את המסע של 2 קילומטר בנחל, הבן אדם כמעט לא שרד את זה. וכל הזמן במכין, נזכרתי בו, שהוא, מצטער מישהו בדרך, שהוא לא יכל, לא הייתה לו ברירה. זאת אומרת, הוא לא יכל לחתום ויתור בנחל. והעובדה שאני כן יכולתי לחתום ויתור, זה עוד יותר רגשה. כי ידעתי שאני יכול לעצור את זה בכל זמן שאני רוצה. קצת איבדתי את החוט מחשבה על איך הגענו לזה. לא, דיברנו על הקשק. כן, שהמכין הוא קשה. זאת אומרת, אז... כשאתה נמצא במכין, אתה חושב על סוף המכין, על סוף השבוע, על סוף היום, או על מה אתה חושב? היה לנו, זה היה מחולק לכאן דברים, זה היה, התחלנו במשהו שכבר לא עושים היום, שעשינו אימון מתקדם בשטח 100, באיפה שפלסר גולני, ואני לא ידעתי איך אני מסיים את השלושה שבועות האלה. באמת שלא לא ראיתי את זה קורה, לא הסתכלתי קדימה אפילו ניווטים, ועד היום כשאני חושב, וואו, עברו, לא יודע מה, עכשיו בנובמבר זה היה 2004, זה היה 16 שנים מסוף מסלול, וכל פעם שאני חושב על תאריך כזה, או מיילסטון כזה, אני חושב לעצמי, וואו, לא ראיתי את עצמי שלושה שבועות קדימה. זה היה עד כדי כך, ובאמת שאחזור למה ששאלת, זאת אומרת, וההתמודדות גם עם זה, ששום דבר לא הולך בקלות. אני הכי חלש בקרב מגע, הכי איתי בריצות, הכי איתי בשחיות, בניווטים אפילו לא הייתי היחידי שלא הצליח לסיים ניווט, זאת אומרת, לא ידעתי מה זה, עוקב, אפילו היום אני לא זוכר מה המושגים. שום דבר, לא רק ששום דבר לא בא בקלות, שום דבר גם לא הסתדרתי עם זה. אגב, גם בקרב מגע, לא רק שאתה, זאת אומרת, הפועל יוצא שאתה חלש, אתה גם חוטף הכי הרבה מכות, זה הכי כואב. כן. כן, זאת אומרת, אין ספק. כן היה לי, אחרי שישה, הייתי היחידי שלא עלה חבל, לא אכלתי לעלות חבל, עולים 3 פעמים ביום, עולים חבל של 6 מטר לפני כל ארוחה, אני לא אכלתי לעלות חבל, הייתי צריך להשתמש ברגליים, והייתי היחידי, כנראה היו אנשים ביחידה, לא במסלול, היו חבר'ה שעבדו אחרי... כאילו שלא היו קרביים אפילו, שכנראה יכלו לעלות את החבל, ואני לא אכלתי לעלות. הדברים האלה גם נכנסים, אבל באיזשהו שלב כן נכנסתי לראש השייטת, היה איזה שלב חודשיים לתוך המכין, שבו הרגשתי שאני מתחזק, פתאום אני כן עולה חבל, זאת אומרת, כולם גם מתקדמים, כן? אז יחסית אני עדיין הכי חלש, אבל אני מרגיש שאני מתחזק, אני מרגיש שאני מתחיל לאהוב את היחידה, ואני מוצא את החוכמה שזה היה... לרצות את הקושי ולחפש את הקושי, וגם כשכל זה קרה, עדיין זה ההתמודדות הזאת, אני באמת אמנתי שבסוף מכין מעיפים אותי, כי לא היה לי הגיוני שהשאירו בן אדם שהוא פיזית כל כך חלש, ומגיע אחרון בכל דבר, וזה מה שידעתי, אז אמרתי, אני לא חותם ויתור יותר, ואני בפנים, אבל מאוד הכנתי את עצמי לסוף מכין שאני לא אמשיך, וחשבתי כבר לאן אני כן רוצה להגיע, והכל, ולקראת סוף מכין באמת, זה היה השבוע האחרון, והיה תרגיל על החוף, סוף תרגיל המפקד מביא את כולנו יחד, ואומר, טוב חברים, חשוב להכיר בזה, שנוצר בינינו ממש מול עינינו אריה, וצריך להכיר בו, ומי האריה הזה, ודווקא אני זוכר שהחברה אמרו, בצלל, בצלל, ואמר, כן, אומרי, ואני הייתי היחידי ביחידה, בפלגת הדרכה אז, שלא פספס שום אימון, ולא הייתי בבטים. הייתי החייל היחידי מכל הצוותי הדרכה, שלא היה בבטים פעם אחת, שלא ידע איך המרפאה נראית,
וזהו, ובאותו רגע הבנתי שזה לא הכל, שגם הם לא הסתכלו רק על מי הגיע ראשון בכל דבר. זאת אומרת, להיות בן אדם שהגיע לכל אימון וסיים כל אימון וסיים בצורה הכי טובה, כי באמת נתתי 100%, זאת אומרת, בוא נגיד שלא הדירו ככה מי שהגיע ראשון כל הזמן. וזה תמיד היה לי משפט שאני עד היום מאמין בו, שאת המרוץ לא בהכרח מנצח מי שרץ הכי מהר, אלא מי שימשיך לרוץ. וזה הייתי אני לאורך המסלול. ובכלל, איך אתה, כל דבר. אתה מנסה לשחזר את הסיטואציה שהוא אומר, נוצר פה מול עינינו אריה ששמו עמרי. אגב, כמה חבר'ה התחילו את המסלול וסיימו אצלכם? התחלנו 34 חבר'ה את המכין, וסיימנו את המכין 19, וסיימו את המסלול 12, שאני אגב לא הייתי ביניהם, כי אני עוד אחרי זה הראתי מחזור, כי אז גילו שאני באמת לא יודע לצלול, אז העבירו אותי, אבל הייתי גם היחידי שהעבירו מסלול, היו אחרים שהיו להם בעיות שלא המשיכו ביחידה. ופה למען הסר ספק, מפקד השייטת אז לא היה דוד שלך או אח שלך שהחליט להשאיר אותך ולא משנה מה, אוקיי? זה חשוב להגיד. כן. אז למה כן? זאת אומרת, אם אתה בא ואתה אומר, הייתי הכי חלש בכל הדברים, גם אחרי זה אנחנו מתקדמים, שרדת את המסלול, את המכין, את השלב הקשה ביותר, ועם חששות, ואז אתה מגיע לשלב הבא של הצלילות, ואתה גם לא מצליח. למה כן, לדעתך, החליטו להשאיר אותך? חשבו שאני ערכי. זאת אומרת, באמת חשבו שאני חייל טוב. הם מבחינתם חיילות ולוחמות, זה לא הסתכם הכל בקטע הפיזי. שזה היה גם יפה לראות. זאת אומרת, ורואים את זה גם אחרי מסלול, כשאתה גם במשימות וזה, זאת אומרת, בסופו של דבר, בין אם רצת 10 בואו, גם רק להבהיר, לא הייתי איזה, אתה יודע, הכל יחסי, כן? יחסית לחבר'ה בשטת, הייתי יותר חלש, אבל זאת אומרת, הייתי בסדר. ריצת 2000, אבל... ריצת 2000, אתה יודע, אתה זוכר כמה היית עושה בתקופה ההיא? ריצת 2000 עשיתי לדעתי סביבות ה-8 ומשהו. אבל ברוב החבר'ה, כי ירדו את ה-8, רוב החבר'ה היו על 7.20, 7.35, כי הוא פחות. למרות שהגעתי בסופו של דבר עד סוף מסלול, עשיתי גם 2000 בקרוב ל-7. אז זאת אומרת, בואו נגיד יום סערות, נגיד יום סערות היה היום שהרגשתי בו הכי חזק, יום סערות הייתי תותח, זאת אומרת, כשבאמת יחסית, כשהייתי מול האוכלוסייה בגדול, זאת אומרת, גם מתקל רצו וגם שטת, ואפילו מתקל באו לשאות, אם אני בטוח שאני רוצה שטת וזה. מהגיבוש, כשזה היה קצת יותר מצומצם, אז באמת יחסית הייתי פחות פיזית. אבל בסופו של דבר, אחרי מסלול, בין אם עשית ריצת 10 ב-48 או ב-54, או באפילו שעה, זאת אומרת, זה לא משפיע על מי לידך כשאתה במבצע. וכשאתה יוצא למבצע, אתה רוצה בין אנשים שאפשר לסמוך עליהם, ואתה רוצה בין אדם שיקח אחריות, ואתה רוצה בין אדם שכשהוא אומר שמשהו נעשה, אז אתה יודע שהוא נעשה, ומישהו שהוא אמין, ומישהו שהוא... ראות עומדת מול עיניו, שהוא מקצועי, בקטע הטכני של מה שהוא עושה, באדם שהוא משקיע, ובאמת שבסופו של דבר, כמו שאמרתי, אם אתה רץ ככה או ככה, או אם הגעת ראשון בשחיית בוקר או אחרון בשחיית בוקר, בסוף זה לא מה שהופך באדם ללוחם. אני חושב שמה שיפה במסלול, זה שהדברים האלה נותנים לך את האפשרות לשפר את עצמך ולהביא את עצמך למקומות האלה, דרך הקושי הפיזי והמנטלי, אתה יכול להגיע לידי ביטוי, אבל במיוחד בקטע המנטלי. אתה ציינת את הקטע הפיזי, ובהתחלה, לפני שהתחלנו את השיחה, הראיתי סרטון על שייטת 13, שאלון בן דוד בא ועשה כתבה, וראינו אז את מי שהיה מפקד השייטת, גור,
שבינתיים כבר נחשף, והוא היום תת-אלוף, וגור עצמו, איך שלא מסתכלים, הוא בדיוק הדמות הכי הפוכה למי שמצפה למי שייט או מפקד שייטת, בחור שמנמן, עם כמה קילוגרמים ולא אחד או שניים מיותרים, אבל אחד הלוחמים הנועזים, רק מה לחזק את מה שאתה אומר. נמשיך הלאה, אתה שורד את המכין, 19 חבר'ה שורדים, ממשיכים הלאה, השלב הבא, הבסיסי, מה קורה שם? מתחילים צילות, ובאמת אני לא מסתדר עם הצילות. לא חשוב לומר רק ש... זה צלילות רגילות או כבר עם המערכת הסגורה? מערכת סגורה. מי שלא יודע, בשייטת צוללים לא עם בלונים רגילים, זה ההתחלה, כן? אחרי זה מערכת סגורה שזה 100% חמצן, היא מוגבלת, אתה לא יכול לצלול עמוק, ולא כל אחד יכול להסתגל אליה. אז בוא תמשיך. כן, אז אני הייתי מאלה שלא הסתגלו, הגעתי למצב שבו שוב אני בטוח שמדיחים אותי, זאת אומרת, הייתה לי שיחת עזרה גם, שנאמר לי שאם אני לא נצליח בצילה הבאה להשתפר, אז אני לא יכול להמשיך. אני מגיע ביום ראשון, היינו באשדוד, מגיעים בערב, אני רואה שאני לא בסדק, כאילו שאני לא רשום באימון, ואני בא למפקד, וזהו, אני יודע שאני הולך, והוא מושיב אותי ואומר לי שהם רוצים שאני אצטרף לצוות הבא, למחזור מתחתיי, שהם לא צוללים, שחושבים שאני חייל טוב, שאני יכול להיות לוחם טוב, שבטוחים שאם היה לי זמן, אם היה לי עוד זמן, הייתי מצליח, אבל אין זמן, וזהו, אני הולך לחודשיים לדבורים באשדוד, ועוד 4 חודשים בבית, ואחרי חצי שנה אני מגיע לצוות, מצטרף אליהם אחרי מכין, עושה איתם שוב הכל, עושה איתם, כבר עשיתי את המסע 80 בצוות הראשון שלי, עם הצוות השני אני עושה שוב פעם את כל המסעות, כולל מסע 80. רגע, עשיתי יותר... פה, שנייה, אתה עובר על זה כאילו זה מובן מאליו, קודם כל צריך לעשות סדר, כי מה שהיה פעם צוות התגייס לשייטת, ומלכתחילה יועד לכיוון מסוים, היום יש גיוס אחד לשייטת פעם בשנה, ובשלב יחסית, אחרי המכין כבר מחלקים כל אחד למגמות שלו, שזה פושטים, משיטים או צוללנים, כן? זה שתדעו ככה בגדול, ופה רגע, אתה בעצם חוזר ועושה את הבסיסי שוב? כן. עכשיו, שתבינו פה, מסע הדגל של שייטת 13 זה מסע מרידינג לאטליט, 80 קילומטר עם משקל שנע בין קרוב ל-20 עד 30 קילו חול על הגב, וזה לא שעושים אותו ככה פתאום, אלא בונים סרגל מאמצים שנבנה מ-20, 30, 40, 55 קילומטר, ואז מגיעים ל-80, ומה שאתה בעצם אומר, אומרי, שאתה עשית את המסע הזה, כיוון שהחליטו שאתה לא מתאים לצלילה, מורידים אותך מחזור, ועכשיו אתה עושה עוד פעם את הבסיסי. כן. איך, רגע, שנייה, לפני שאתה ממשיך, זה קטע פסיכי, שמה אתה אומר לעצמך, איך בסטה לא רגילה, עוד פעם אתה צריך להתמודד עם שחיית בוקר, רק שהפעם זה לא שחיית בוקר, אלא זה עוד פעם את החלק של הבסיסי. איך מתמודדים? פה ספציפית שמחתי להיות ביחידה בשלב הזה, זאת אומרת, אני כבר בניתי לעצמי שאני עוזב את היחידה אחרי השיחת הזרה, וזה שבאמת הסכימו לי לרדת מחזור ולהצטרף שוב, זאת אומרת, מבחינתי, אני תמיד הייתי, חזרתי לשם, זאת אומרת, תמיד אמרתי, יכול להיות יותר גרוע, וזה תמיד גם היה לי, תמיד היה לי, הייתה לי תמונה, זה היה שתי תמונות, מצד אחד רואים בולדוג כזה שתקוע עם הראש בתוך נו, ברטרפ, מלכודת של דובים, ורשום לא משנה עד כמה הדברים גרועים, ומצד שני רשום תמיד יכול להיות יותר גרוע, ואתה רואה את אותו כלב תקוע ככה, אבל שורה הוא מאחוריו, עושה מעשים מגונים. אז כאילו זה תמיד היה לי בראש שתמיד יכול להיות יותר גרוע, תמיד יכול להיות יותר קר, יכול להיות יותר כבד, יכול להיות יותר גשום,
וכך הרגשתי, זה מה שהיה מולי בתקופה הזאת. זאת אומרת, הייתי יכול לא להיות פה. תמיד אמרתי עצמי, היה יכול להיות יותר גרוע, היו יכולים כבר להעיף אותך לפני חצי שנה, 8 חודשים, שנה. אבל להתמודד שוב עם המסעות היה מאוד קשוח, במיוחד שהסרגל שלי היה, עשו לי סרגל מיוחד, כי יש דור לסקי חול, אתה הולך עם סק חול מדור א' לדור ב' לדור ג', ובדרך כלל יש לך כמה מסעות בין לבין כל אחד, אבל אצלי מסע 40 דור א', מסע 55 דור ב', מסע 80 ג'. אז כל, לפני כל מסע לעלות משקל גם, אבל בסופו של דבר אין ברירה, זאת אומרת, זה ההתמודדות היא פשוט הידיעה שאין ברירה, זאת אומרת, אתה יודע שאתה לא חותם ויתור, זאת אומרת, ברגע שעברתי את השלב הזה של לחתום ויתור, וזה אני תמיד הולך לאחד הסרטים שיובל הכי אוהב, חומות של תקווה, יש שם משפט שטים רובינס אומר למורגן פרימן, שאומר לו, you either get busy living or you get busy dying. וזה היה משהו שאני הייתי צריך להחליט, זאת אומרת, כי כמו שאמרתי, אני חוזר רגע למכין שבו אמרתי, החלק הכי קשה היה לדעת שיש ברירה, אני יכול לא להישאר או לחתום ויתור. וזה בדיוק הקטע הזה, או שאתה מחליט לחיות או שאתה מחליט למות. ואני ידעתי שאו שאני חותם ויתור על אמת, או שאני נשאר ואני לא מתלבט יותר. וברגע שאמרתי, אני פה ואני נשאר ואני לא חותם ויתור, הכל נעשה יותר קל. כי לא הייתי בבין לבין. וגם פה, זאת אומרת, אז גם במסעות והכל, זאת אומרת, הגעת למסע 80, אתה כבר 8 חודשים לתוך המסלול, כבר עשית שוב 3 חודשים. אז יש מסע 80, ותוך 17 שעות זה ייגמר, ואין מה לעשות, כי חוץ מלסחוב, רגל רגל, ופה נכנס מה שתמיד תמיד למדנו אצל יובל, שאתה לא מסתכל קדימה, אתה מסתכל על איך אני מגיע ללג הבא, איך אני מגיע לעמוד שם, איך אני מגיע לאבן, איך אני עובר... הצבת מטרות קרובות ומאתגרות. בדיוק. אני, אגב, אני רק אגיד בסוגריים, הדרכתי גיבושים, אני אגיד דבר אחד רק על גיבוש שהפתיע אותי, שמאוד הפתיע אותי שבגיבוש שהייתי בו, שהדרכתי בו, יש מסע ראשון של 2 קילומטר, זאת אומרת, מסע היכרות, במסע 2 קילומטר נפלו המון אנשים, והיה לי קשה להבין את זה, כי לא משנה מה, בן אדם שעבר יום סיירות אמור לעבור 2 קילומטר מסע, לא משנה מה, אבל מספר לא פרופורציונלי של חניכים חתמו ויתור באותו רגע. והלכתי לפסיכולוגיה יחידה, שאלתי אותו, והוא אמר לי, מה שקורה זה, בן אדם מגיע לגיבוש, מתחיל ללכת בחול הרך, קשה לו. והוא אומר לעצמו, אוקיי, אני יכול לעבור את 2 קילומטר האלה, אבל אני עובר את 2 האלה, יש לי 4 בערב, מחר 8, אחרי זה 12 או 16, ואז אולי אני עובר את הגיבוש, אני מתחיל מסלול, ואז, וכולם, ואנשים יודעים כבר על 80, והוא בקילומטר הראשון חושב על מסע 80, ומה הוא יעשה, וזה יותר מדי, והוא חותם ויתור, ואפילו לא מסיים את הגיבוש, את המסע הראשון של הגיבוש. ופה באמת נכנס מה שיובל אומר, של אסור להסתכל קדימה מדי, וזה במסעות, וזה במסלול, וזה בגיבוש, צריך תמיד להתרכז באמת על מה שמולך. וזה גם מה שעשיתי, כשהייתי צריך לחזור שוב על הבסיסי ושוב על המסעות. ואגב, גם אם היו נותנים לי את האפשרות לא לעשות את המסעות, זאת אומרת, הייתי עושה אותם עם הצוות. זאת אומרת, היה לי צוות חדש, ולא היה מצב שהצוות יוצא למסע עכשיו, בטח שהוא מסע 80, ואני נשאר בחדר. אז זאת אומרת, זה גם נכנס לקטע של, באמת של בניית צוות, ושאתה רוצה לחוות את הדברים האלה עם הצוות שלך. מה המשקל שהיה לך בסק על הגב? אני הייתי על 24, לדעתי. 24 קילו חול. כל על זה היה, כן. אם מפות והכל זה יוצא 40 בערך. וואו. ואני הייתי מאלה ששקלו מעט, זאת אומרת, אני שקלתי 70 וקצת. אז חבר'ה שהיו יותר הגיעו, כמו שאמרת, יכולים להגיע גם עד 30. מדהים. היה דרך אגב לאורך כל המסלול הארוך, ואצלך הוא היה ארוך במיוחד, זאת אומרת, אם בעצם אנחנו מדברים על 18 חודשי מסלול, אצלך הם היו 21, 22 חודשים בעצם. כן. אז היו רגעים במסלול המתיש הזה
שהיית יכול, כמו שנגיד אצלי ב-6-9, הייתי אומר, וואלה, יש שבוע מסוקים, איזה כיף. היו שבועות כאלה אצלך שאתה נהנית? בטח, זאת אומרת, באמת שהמסלול הוא לא, הוא לא כולו, זאת אומרת, המכין זה גיהנום. המכין זה באמת החודשים של, שזו גם המטרה, זאת אומרת, אין מטרה להתמקצע יותר מדי שם. זאת אומרת, קרב מגע, כל מה שעמדנו קרב מגע זה לתת מרפקים וברכיות. זאת אומרת, לא היה ערך מוסף של התמקצעות. אבל לאורך המסלול עצמו, זאת אומרת, אתה נבנה להיות לוחם, אתה לומד דברים מעניינים, יש שבועות מאוד מעניינים, יש דברים שהם מאוד כיפים. גם ככל שמתקדם הזמן, סך הכל הראש הוא יותר טוב, יש יותר עצמאות והכל. ובאמת גם שיחידה מדהימה, זאת אומרת, יחידה שאני לא הייתי מדמיין את עצמי במקום אחר, ובמיוחד בתור לוחם והכל. דיברת לפני זה כמה שנים, כתבת איזה פוסט שדיברת על תחושת מסוגלות ש... בסיום המסלול, מפקד חיל הים, אם אני לא טועה, שאל אותך לגבי זה, ואתה גם חיברת את זה לאימון חמוד, בוא תספר לחבר'ה פה, כן, שבשבוע הסיכום שלנו, שבוע של הסוף המסלול, מפקד חיל הים בא ומדבר, וגם וכל אחד עולה, והוא רוצה שכל אחד יעלה, ויגיד מה הוא לוקח איתו מהמסלול, דבר עיקרי. והדבר העיקרי שאני לקחתי מהמסלול זה שאני מסוגל לעשות כל דבר. זאת אומרת, זו באמת ההרגשה המסוגלות הזאת של, של שוב, לא הרגשת מסוגלות שאני יכול עכשיו לרוץ 10 קילומטר ב-47 דקות. למרות שהגעתי אחרי, גם שיפרתי את הכושר אחרי היחידה, אבל ההרגשת מסוגלות ש, שיש לך את הכוח המנטלי, באמת להתמודד עם כל דבר ו... ולהצליח, וזה מה שאימון חמוד נתן לי. זאת אומרת, אחרי אימון חמוד הבנתי שאני באמת יכול להתמודד עם, עם מה שבא, ועוד לא הייתי במכין, ובמיוחד אחרי המכין והמסלול. וגם שאני השתחררתי לפני 13 שנים כבר, וב-13 שנים האלו, יש לי יומן שאני רושם מה אני עושה כל יום נגיד, אני ב-2016 ראיתי, גרתי בניו יורק, ראיתי את המרתון, ובאותו לילה כתבתי, אני רוצה לעשות את המרתון, ייקח לי שנתיים, שנה בשביל, צריך לעשות 9 מרוצים כדי להיות מסוגל להירשם, ואז עוד שנה אחרי זה. ואחרי שנתיים באתי באותו יום, אני כותב, אני רואה מה רשום מעל, ובאותו יום, שנתיים אחרי, עשיתי את המרתון. והמסוגלות הזאת להגיד, להציב מטרה, ולעמוד בה, זה משהו ש, שבאמת אני מרגיש קיבלתי, אני חושב שזה בא מהבית וזה בא, זה משהו שצריך להיות בך, אבל זה משהו שמאוד התחדד לי ומאוד קיבלתי הרבה מיובל, וקיבלתי המון מהיחידה. וגם אגב, אני רק אגיד, זאת אומרת, אני קולנוען, ואני עכשיו מסיים, אני סוגר השבוע הבא, סרט באורך מלא, שהתחלתי לכתוב אותו בספטמבר 16, זאת אומרת, ארבע שנים להגיע למקום של, של עשיית סרט, וגם, זאת אומרת, ואצלי, הכל זה מרתונים, זאת אומרת, לא היו לי ספרינטים, לא היה משהו ש, שאמרתי, אני רוצה לעשות, וישר יום אחרי זה הצלחתי לעשות. וזה מגיע באמת מיובל ומהיחידה. חשוב, אני, נורא חשוב לי פה, אני לא יודע כמה מכם כותבים, את הדברים, אבל תזכרו, זה לא שיחה רק על שטת 13, זה שיחה לכל מי שמכם רוצה להצליח. אני כל הזמן מדבר על ההבדל בין הצטיינות למצוינות, על ספרינט לעומת ריצה ארוכה, שמי שמכם רוצה להצליח, ולכן גם אגב, כל מי שרוצה להירשם אליי, אני לא מוכן לקבל אנשים שרוצים לעבור יום סיירות, לבוא להכנות ליום סיירות, או עד לגיבוש, אלא מי שרוצה לתהליך. כי מי שרוצה להיות רציני, ופה תזכרו עוד מה שאומרים דבר, הדוגמאות שהוא נותן זה פשוט זהב לכל אחד, ולא משנה איפה אתם רוצים להיות בצבא, ולכל דבר בחיים, פשוט השראה עמרי, אז קודם כל כל הכבוד, ומדהים. מעניין אותי הנקודה הזאת שאתה עומד על המגרש המסדרים שם באתלית, וחושפים לך פקד השייטת, מי היה שם הרמטכ"ל, מי עשה לך את זה? כן, היה רמטכ"ל. הרגע הזה שנחשף לך הכנפיים, נסה לתאר את ההרגשה הזאת.
קודם כל, כולם הצליחו להישאר עם פוקר פייס כזה, ואני הייתי עם חיוך מאוזן לאוזן, שגם חשבתי שלא רואים כי חשוך, אבל מסתבר שיש את האולטרה ויילוט הזה, שדווקא כל מה שראו בחושר, זה היה את השיניים שלי. לא הצלחתי, כי הייתי עם חיוך ענק. זה בשבילי היה, לי זה לא היה טריוויאלי להיות בשייטת. זאת אומרת, יש אנשים, באמת, א', זאת אומרת, בחור כמו א' שעכשיו הולך להיות מפקד השייטת, אני לא חושב שזה בא, אני לא אגיד בקלות, אבל יש, אבל זאת אומרת, יש אנשים ש, שאני מרגיש שרואים את זה בתור משהו ש, אין סיבה שלא. היום אני מסתכל, זאת אומרת, אני מסתכל על כל אחד מכם, ואני אומר, אין סיבה שמישהו לא יצליח לעשות את זה. זאת אומרת, כן, כן אתם יכולים להיות טובים ולא לעבור גיבוש. כן, יש עניין שלא כל מי שמגיע לגיבוש מתאים, וגם יש עניין שקשה מאוד, קשה מאוד לשפוט באדם בארבעה ימים, אבל סוג שאני אומר, אם אני הצלחתי, אני לא רוצה להגיד אם אני הצלחתי, אז כל אחד יכול, אבל זו הרגשה שלי תמיד. זאת אומרת, בקטע, לפחות מבחינת פיזית, זאת אומרת, שאם אתם רוצים את זה מספיק, ואם אתם מסוגלים לא לוותר, באמת לתת 100% ופשוט לחוק שיניים בצורה מטורפת, אין סיבה שלא תצליחו. אבל אני לא ידעתי את זה אז. ואז זה היה מאוד לא טריוויאלי, ועברתי מסלול מאוד ארוך, כי גם הזכרתי בקטנה שלא עברתי את הגיבוש הראשון. ואז הגעתי לגיבוש שני, ואותו כן עברתי. ואז אני מגיע למסלול, ולא מתאים לו צועלן. אז אני הולך הביתה, ואני חוזר, ועושה שוב מסעות, ועד שהגעתי לזה, זאת אומרת, זה יצא נשמה. אז להגיע למצב של רחבת המסדרים, וחושפים את הכנפיים, זה באמת אחד משלושת ההישגים שאני מחשיב הכי גדולים. וההישגים, אגב, שאני מחשיב גדולים מבחינתי, הם במיוחד ההישגים שהם לא טריוויאליים, שהם דברים שהם לא, שאני לא טוב בהם. זאת אומרת, עשיית סרט לא נחשב אצלי בתור אחד ההישגים הגדולים, כי זה משהו שבא לי בטבעיות. אבל דווקא הדברים שלא באים בטבעיות, ודווקא הדברים שבאו כל כך קשה, מן הסתם הם הרבה יותר מרגשים, וככה זה מה שהיה כאילו לסיים את המסלול. אז מה השניים הנוספים? שניים נוספים הם נראים יותר קטנים, זה היה בכיתה י"א, היינו קבוצה, למדתי בבית ספר אמריקאי, והיה שם ליגה של הוקי, ולקחנו אליפות, היינו קבוצה של ישראלים שקראנו עצמנו שש וש, לקחנו אליפות, וטיילתי באוסטרליה, וקניתי, היה לי רכב 4x4, קניתי אויל ששמים על הגג, וזה הגיע, בלי הוראות, בלי כלום, ועמדתי 6 שעות, ובסוף הצלחתי להרכיב את זה. ואני לא טוב עם הידיים, אני לא יודע לעשות דברים כאלה, נגיד, זה בשבילי הישג יותר גדול מלעשות סרט, כי זה לא טוב. רק שנייה, שימו מיוט, מי שלא על מיוט. אז אתה מצפה, אתה בעצם אומר ביוד א', עם קבוצת האוקי, ולבנות בית, סמיות אויל, 6 שעות לבד, והסיום מסלול של השייטת. הסיום מסלול שייטת. אוקיי. כן. עם זה, כן חשוב לי להגיד, וזו נקודה שאני חושב שחשוב לזכור, שסוף המסלול היה תחילת דרך. וזה גם היה מאוד קשה, היה מאוד קל לפספס את זה, שזה היה כאילו האור, המנהרה, שתמיד ראינו את האור בקצה המנהרה, אבל בעצם סיימנו מסלול, ומתחיל עכשיו 3 שנים של שירות. 3 שנים של שירות, שזה גם קשה, וזה דברים מאוד... בשורה התחתונה זו דרך ארוכה שלא מגיעים לאיזה סי, ואחרי זה רגל על רגל, אלא בעצם כל הזמן אתה צריך להיות עם הרגל על הגז, ולא מפסיקים אף פעם. ולא רק זה, אבל בשירות עצמו, זאת אומרת, ברגע שאתה עובר מסלול, אתה מתמודד עם דברים מאוד אחרים. זאת אומרת, עד שלא סיימנו מסלול, היינו צריכים להתמודד עם מחשבה של מה זה הצאת למבצע בשטחים או מבצע בשטח אויב, שזה מביא איתו הרבה סוג של לחץ מאוד אחר. אז רק חשוב להגיד, כמו שיובל אומר, לסיים גיבוש זה נחמד, אבל זה תחילת דרך.
ולסיים מסלול זה גם נחמד, אבל זו גם תחילת דרך. ולסיים את השירות אגב, זו גם תחילת דרך, שהיא מאוד קשה לנשים. וזהו, ועם כל סיום, רק חשוב לזכור שזו גם התחלה של משהו אחר, שמביא איתה את ההתמודדות שלה, וכן. אוקיי, יש לנו עוד כמה דקות, אז בבקשה, מי שרוצה לשאול שאלות, אני רק מדגיש בעניין של השאלות, קודם כל מזכיר שזה מצולם, אז לא לשאול שאלות שאולי יביחו את השואלים, זה אחד, ושניים, לנסות לשאול שאלות, לא איך מתקבלים לשייטת שאלות שאני יכול לענות, אלא שאלות רלוונטיות ספציפית, שנוגעות לשיחה שהייתה עם עומרי. אז בבקשה, מי רוצה לשאול? אני אשמח לשאול שאלה. כן, איתן. שמי קייר זיאל. מה שאני רוצה לשאול, זה איך היה לך מבחינת הלימודי, חומר לימודי, על מה אתם לומדים שם? כי חוץ מהפיזי והקושי הפיזי, יש גם קושי מנטלי בעיניי, בלימודים. אז האם יש לזה, או שזה סתם כאילו איזה... כן, זאת אומרת, אני לא יכול לפרט יותר מדי, אבל כל, כמו שיובל אמר, יש את הפלגות השונות, ולכל אחד מנו יש לו את הכלים שלו, את הלימודים שלו, אבל היו שבועות שהם ממש שבועות של ישיבה בכיתה ולימוד ומבחנים, וכן, וזה לעשות את זה תוך כדי אימונים, ותוך כדי מסעות, ותוך כדי חוסר שינה, שזה לפעמים יותר קשה מעכשיו לצאת למדע ספרחה וריצה. תודה רבה. היום לי, קוראים לי אילן, רציתי לשאול אותך בכל הקטע של המכין וכל האתגרים שהיו לך שם, כמה הצוות היה משמעותי עבורך וכמה הוא החזיק אותך, ובאופן כללי, מה התפקיד של הצוות בשייטת? שאלה טובה, התפקיד של הצוות הוא ממש חשוב, אני הרגשתי את זה, נרגשתי את זה כשהראיתי מחזור דווקא, כי הצוות שנפלתי אליו היה הרבה יותר מותאם לי אישית, זאת אומרת, היו הרבה יותר התחברתי עם האנשים שם, ושם הבנתי, היה מאוד, מאוד קשה, זאת אומרת, כשאתה בתוך המכין, מאוד קשה להכיל אנשים אחרים. אני חושב שדוגמה מאוד טובה זה משהו שיובל תמיד מדבר עליו, שלא, שבמסעות והכל, ואני גם תמיד מדגיש את זה כשהייתי בא להעביר אימונים, לא חוכמה עם אנשים תחת ללונקה, לא חוכמה להגיד יאללה חבר'ה, יאללה חבר'ה, אנשים אתה צריך לבוא עכשיו ולמשוך בן אדם, לדחוף בן אדם, להיכנס במקומו מתחת ללונקה. זה לא פשוט לעשות אתם מכירים את זה אולי כשאתם בתוך האימון, בתוך המסע, ואתה בתוך החרא של עצמך. הרבה פעמים אני חושב שדווקא לעזור למישהו אחר, מוציא אותך מהראש שלך, אבל זה משהו שאתה צריך לעשות במודעות. אם אתם מצליחים לעשות, אם כל אחד בצוות מצליח לעשות את זה, זה הופך להיות צוות שהוא מציל אחד את השני. וברגע שכל אחד מסתגר בתוך הקושי שלו והעולם שלו, אז כל אחד לעצמו. וכשכל אחד לעצמו, כמו שאתם מתארים, קשה להתקדם, קשה להתקדם. יש אמירה שאומרת, לבד מתקדמים מהר, אבל ביחד מתקדמים רחוק. והרגש תמיד שזה מאוד נכון למנטליות של הצוות ביחידה. תודה. היי עומרי, אני עונאל בן 17 מחיפה. יש לי שאלה אליך. איזה תכונה משותפת אתה חושב שיש לכל הלוחמי שייטת שהיא משותפת? ואיזה תכונה עיקרית מחפשים בגיבושים ובגיבוש לשייטת? עכשיו שזאת אומרת, אני אענה על שאלה טובה, מה יש משותף לכל לוחם? אני חושב שהתמדה, אני חושב כל בן אדם שמסיים מסלול הוא חייב להתמיד.
עכשיו, תחת את מדע יש עוד דברים, זאת אומרת, זה חריקת שיניים וזה... זה באמת להתמודדות עם קושי. אבל כל זה, זה אני חושב נופל תחת את מדע. כי אם באדם שהוא לא מתמיד, הוא לא מצליח לעבור את זה. אבל אני חושב שגם... אני רק רוצה להדגיש שההתמדה, ואני הסברתי את זה היום, ההתמדה זה לא רק להתמיד, זה ההתמדה תוך כדי השקעה. נכון, נכון. אני חושב שזה באמת יכולת, נכון, זה יכולת להתעלות על עצמך. זאת אומרת, אתה חייב להיות מסוגל להגיע לגבול שלך, לקו האדום, ולהיות מסוגל לחצות אותו, ובאמת בנתינה של 100%. ומה שיובל אומר זה נכון, זאת אומרת, באמת ההתמדה יחד עם השקעה. ואני חושב שזאת אומרת, אין משהו לגבי גיבוש, אני פחות רוצה לגעת בגיבוש, אבל בגיבוש אתם לא יכולים להיות משהו שאתם לא. וזה חשוב לי להגיד שאתם לא יכולים, מי שבא לגיבוש ולמסלול עצמו, מהר מאוד, מי שבא עם מסכה, המסכה הזאת לא מחזיקה מעמד. אתם בקושי פיזי אדיר, ואי אפשר לעלות הצגה. אז מי שאתם זה מה שירו. ואני חושב שבאמת הדברים שיובל נותן לכם, את הערכים שיובל מדבר עליהם, אלו ערכים שלא רק בשטת, אבל כל יחידה בצבא צריכים אותה. וזה, אבל האם זה בהתמדה, השקעה, לקיחת החיות, אמינות, אמינות זה משהו מאוד גדול, ודברים דברים כאלה. עמרי, אפשר שאלה? בטח. תודה רבה, עמרי, תודה על הזמן שלך. בטח, תודה לכם. קוראים לי יצחק, ואני רוצה לדעת, כאילו אם היה לך קטע של שאלון פסיכולוגי כזה, כי אני אישית גם על זה נפלתי בטייס, על הפסיכולוגי, אז סתם רציתי לדעת אם יש בחייתת משהו כזה. כן, אני נפלתי גם על פסיכולוג בגיבוש הראשון. את הגיבוש הראשון עברתי לפסיכולוג, והיא הכשילה אותי בדיעבד, בגלל שהיא חשבה שלא יהיה לי, לא תהיה לי סבלנות, מספיק סבלנות לסיים מסלול. שבסופו של דבר עשיתי יותר מסלול מרוב הלוחמים. אין מה להגיד על זה, זאת אומרת, שוב, קשה בארבעה ימים לשפוט בן אדם, וקוראים טעויות, ופסיכולוג עוד עושה את זה אחרי 20 דקות, לא אחרי ארבעה ימים. וזה גם עניין של מזל, ושוב, אני רק יכול להגיד, זאת אומרת, אתה צריך להיות עצמך. תענה על השאלות באופן אמין, ובאמת, אתה יודע, truthfully, ויותר מזה אין מה לעשות. זאת אומרת, יש דברים שהם לא בשליטתנו, זה אחד מהם. חשוב לי להגיד גם עוד דבר, שבסופו של דבר, שייטת 13, יחידה מעוללת ויחידת עילית והכל, אבל אתם רוצים להיות במקום שמתאים לכם. אוקיי, אתם לא רוצים להיות במקום שלא מתאים לכם, ויכול להיות שאתם כרגע רוצים מאוד להיות בשייטת, ואתם לא יודעים שזה לא מתאים לכם, יחליטו עבורכם, יכול להיות במהלך המסלול, ואז תגיעו ליחידה שפתאום תפרחו בה, ותהיו בה הרבה יותר מוצלחים וטובים, וזה את המטרה. המטרה היא לא להיות בכל מחיר במקום שנחשב יותר, אלא במקום שבו תוכלו להביע את עצמכם ולפרוח בצורה המיטבית. עוד שאלות אחרונות? כן, אני רציתי גם לשאול שאלה. אז רגע, רק שנייה. קודם כל אני מבקש, כיוון שיש הרבה שאלות, קודם כל עדיפות לחניכים שלנו, אז בבקשה, מי רוצה לשאול? אני אשמח. אז סתיו, קדימה. תודה. אז דיברת על הטבלה הזאת של למה כן ולמה לא בזמן המסלול. על מה? זה היה נשמע כאילו, היה לך כזה כפול עצמך, זה בהחלטה הזאת. אני תמיד מחפש דרכים, לנצח את הקרות האלה, מנטליים כאילו מול עצמי, לדחוף הלאה. מה אתה חושב עזר לך כאילו לנצח את הוויכוחים, את הקרבות, את ה... כאילו בטבלה הזאת, להחליט נכון כאילו,
בסופו של דבר ידעתי שאני לא אחיה עם עצמי אם אני מוותר. זאת אומרת, ידעתי שאני תמיד יתה. יש ג'וסף הלר, יש לו ספר שבו הוא כותב, "Of all the sad words, the saddest are these, it could have been." ומה היה יכול להיות? שמה היה יכול להיות עם המילים הכי עצובות מכל המילים. ואני חושב שבסופו של דבר, אני ידעתי שאני כל החיים אתה, מה היה יכול להיות אם הייתי נשאר, ושלא הייתי מצליח להתגבר על זה. ואני תמיד בדיוק, זאת אומרת, גם אם מה שיובל אמר עכשיו, עם השאלה על הפסיכולוג, מה שיובל אמר, אם מה שמתאים מה שלא, ברגע שאתם נתתם 100%, כמו שאני אומר, זה כל מה שאתם יכולים לעשות, אני תמיד מנסה להתפקס על מה שאני יכול לשלוט בו. כל מה שאני יכול לשלוט בו, זה מה אני נותן. איך זה מתקבל אצל אחרים, אצל מדריכים, אצל מפקדים, אצל קהל שרואה סרט, כל זה, זה אני לא יכול לשלוט. אז אם אני רצתי הכי מהר שאני יכול, ועשיתי את המסע הכי טוב, ועשיתי את הסרט הכי טוב, זה כל מה שאני יכול לעשות. ואז אני יכול גם להרגיש טוב עם עצמי. אז זאת אומרת, אז אם לא הייתי עובר, אם לא היו מורידים אותי מסלול ולא הייתי טוב בצילות והיו מדיחים אותי, באמת הייתי מגיע למקום אחר, הייתי מרגיש עם עצמי בסדר, כי ידעתי שנתתי הכל, אז אני לא טוב בצילה, נתתי מה שיכולתי בצילה, זה לא מספיק בשביל אותו מפקד באותה יחידה, עם זה אני יכול להתמודד. עם מה שלא הייתי מצליח להתמודד, זה הדעה שוויתרתי לעצמי, שהייתי יכול לתת עוד, ולטעות מה היה יכול להיות. וזה מה, זה באמת כאילו מה שהכי החזיק אותי בלא לחתום ויתור. מי רוצה לשאול? אני אשמח. הלאה, איתי. אוקיי. רציתי לדעת. איתי פרץ. רציתי לדעת, לפי מה שאמרת, לא עברת את הגיבוש הראשון, וגם בפן הפיזי היית קצת פחות טוב מאחרים. רציתי לדעת, בין הגיבוש הראשון לשני, איפה התפיסה שלך בעצם השתנתה? איפה בעצם הרגשת שהצלחת להשתפר בין הגיבוש הראשון לשני? שאלה טובה, זה האמת, שאלה טובה, כי בעיקר מה שהחשיב אותי בגיבוש הראשון היה המים, הבדיקות מים, ובין הגיבוש הראשון והשני, עשיתי המון המון אימוני מים. וזה אני כן ממליץ לכל מי שרוצה להגיע לגיבוש שייטת, להרגיש בנוח במים. אני יודע שאצל יובל הוא עושה, לרוב הוא עושה עם מסכות שחורות, זאת אומרת, חשוב להכיר את הדברים האלה, כי מאוד קל להילחת שם בבדיקות האלו. זה היה הדבר העיקרי שהשתנה, וזה גם עצה שאני נותן. עוד מישהו? אומרי, יש שאלה. אמיר בן-און. רציתי לשאול אותך גם בנוסף למה שהייתה שאל, וגם מה שיובל אמר, שאולי לא היית מתאים, כאילו, כשלא עברת את הגיבוש הראשון, לא עלה לך לראש, שאולי אתה לא מתאים ליחידה, בנוסף גם למים שאמרת, שלא היית טוב במים, בגלל זה נפלת, למה בכל זאת הלכת לגיבוש השני? שעה טובה, לא חשבתי שאני לא מתאים. לא, היה לי, זאת אומרת, הגשתי אירור, קיבלו את האירור, וכל עוד, אתם יודעים, כל עוד שנתנו לי את הצ'אנס, אז הלכתי, אבל הייתי גם יכול להגיע לגיבוש שני ולא לעבור, אבל אני, שאלה טובה, לא חשבתי על זה אף פעם. זאת אומרת, לי לא הייתה מחשבה אז בזמנו אם אני מתאים או לא, הייתה לי מחשבה אם אני מספיק טוב, שבדיעבד זו באמת לא הייתה השאלה הנכונה. אבל עומדים. עוד? סבבה, תודה רבה. לי יש שאלה. מי זה? בן, קוראים לי בן? כן, בן. אני בן מרעננה. רציתי לשאול אותך, אמרת שלא היית כל כך חזק פיזי, או לצורך העניין כאילו היו כאלה בגיבוש היותר ממך, ואיך שהסתכלת על זה מאחורה. אז מה אתה חושב שהיה הערך המוסף שהיה לך, שכן עזר לך לעבור יום סיירות ואת הגיבוש השני? הערך המוסף היה
נתינת 100%. זאת אומרת, כוח פיזי, לא כוח, אבל כושר פיזי, כושר פיזי אפשר לשפר. זאת אומרת, יחידה גם יודעת לעשות את זה. יחידה יודעת לקחת מישהו שהוא בכושר פיזי פחות טוב ולעשות אותו יותר טוב. אבל כל הערכים שאנחנו מדברים עליהם, זה דברים שיותר קשה להחדיר מאשר הכושר עצמו. אז אני חושב שזה מה שראו. אני גם, אגב, ספציפית בגיבוש הראשון, היה מסע, המסע האחרון, שכבר הורדנו, לא, היינו עם התדיים והכל, והיה מישהו עם ג'ריקן, שסחב את הג'ריקן והסתרך מאחור, צעק חילוף חילוף, אף אחד לא הלך לעזור לו, אני הייתי היחידי שהלך לעזור לו, לקחתי את הג'ריקן, הוא אף קדימה, השאיר אותי מאחורה, ובאותו רגע היה מדריך שהיה יכול לעצור אותי, אבל הוא ניגש אליי, אמר לי, תישאר בקצב שלי, נסיים את הלג, נשארתי בקצב שלו, באמת סיימנו את הלג, וסיימתי את המסע, וזה הגיבוש שכאילו עברתי לפסיכולוג, ולא עברתי אותו בסוף. אבל לי אין ספק שהאקט הזה העביר אותי בכלל לפסיכולוג. זאת אומרת, לדעתי, אם לא היו רואים את זה, יכול להיות שהיו אומרים, לא היה מה אפילו פסיכולוג, אבל... ולא עשיתי את זה, ואגב, ולא עשיתי את זה בשביל הרושם. עשיתי את זה, והבחור הזה עבר את אותו מסלול, את אותו גיבוש, וסיים מסלול, והיינו חברים אחרי זה, ותמיד הייתי בידיעה שראה, יכול להיות שהבן אדם סיים גיבוש והיה לוחם שייטת, בגלל עזרה שלי. שזה חוזר למה שדיברתי מקודם, על לצאת מהראש והקושי, ובאמת כאילו על ערך הרעות. אני רוצה לומר שפו רק. תודה רבה. טוב, אנחנו באמת בנקודה הזאת, עמרי, נעצור, אנחנו נזמין אותך בשבוע-שבועיים הקרובים גם לבוא להתארח באחד האימונים, ואז גם החבר'ה יוכלו לראות את פרצופך ולשמוע אותך מקרוב. בכל אופן, אני באמת רוצה להגיד לך, זה באמת סיפור השראה, והסיפור שלך הוא סיפור של נחישות ושל מצוינות ושאיפה למצוינות, וצ'רצ'יל אמר never give up, ואתה ככה, זה מדהים כל מה שאתה עברת ולא נפלת, קמת על הרגליים, ממשיך הלאה. אני חושב שכל מי שצופה בו ופה בשיחה הזאת, וזה לא משנה בכלל, שייטת, סיירת, איפה שלא תהיו, קחו את הדברים האלה כהשראה, נפלתם, קומו על הרגליים, ממשיכים הלאה, לחפש איך לשפר, זה היה פשוט מדהים. אז עמרי, המון המון תודה לך על הזמן ועל מי שאתה ועל הנתינה שלך, לאורך כל כך הרבה שנים גם, פשוט מדהים, אוהב אותך ומאוד מעריך. תודה לכם, בהצלחה לכולם. עמרי, תודה רבה. תודה רבה עמרי, תודה רבה יובל. תודה רבה עמרי, תודה רבה יובל. תודה רבה עמרי. תודה.